השנייה, מה שתתני לי אקח. זו ילדותי השנייה איתך, זו ילדותי השנייה. כל השנים כבר נשכח, זו ילדותי השנייה. אהבה במבט, העיניים האלה שמסתכלות על הכל מחייכות, תמיד אתה יודע שאני אוהבת, תמיד היא הייתה כותבת לנו מפתקים כאלה, ואני דומה לששמעו, והיו כל כך המפתקים כאלה של שמריפים עליך אהבה תמיד, וזה אני חושבת שזה פשוט הדבר הכי חזק של האהבה הגדולה שנתנה לכולם. עכשיו, בלימור תמיד היה משהו שגם אם הייתה לראות השנתיים, שלוש, כשנפגשנו זה היה כאילו אנחנו עדיין שכנות וחברות הכי טובות, וכל פעם שהייתה רואה אותי, הייתה מיילים אותך. לא משנה אם יש סיבה. אפילו פעם אחת היא יכלה אצל יעלי, שגרה מולי, והיא ידעה שהיא תראה אותי, אז היא הביאה לי מראש מתנה. וגם כשאנו נפגש בנות אצלי בבית, היא גם הביאה לי מתנה. תמיד, הבית שלי, יש לי המון מתנות ממנה. הכי נשית והכי מהממת, והיה בה איזו רכות כזאת, כי תמיד היא אמרה את הדבר הנכון, ותמיד היה לה איזו חמימות כזאת, ולמה אהבו אותה? היא הייתה אהבה, אהבה אנשים, ולא היה לה רוע. זו ילדותי השנייה.